برحب بالجميع، شكرا كثير لحضوركم، محفظة الألقام أستاذي مازن دكتور عفو والجميع، برحب فيكم. وبالنسبة لنا وجودكم هون هو وجود شركاء معنا في طريق اللي بديناها واللي عم منكثفها أكثر للتعامل مع الواقع اللي بيعيشه مجتمعنا كله، بحكي على مجتمعنا الفلسطيني بالبلاد وعلى المجتمع الإسرائيلي كله، لأن التفاعل بين المجتمعين هو إشي واقعي، والواقعية هاي أحياناً هي بحد ذاتها إشكالية بسبب السياسات الموجودة والسياسات المؤثرة على هذا الواقع. وفيش حاجة أفوت بمقدمة اللي بتحكي على كل ظواهر العنصرية والعنف وما شابه، وخاصة اللي مر فيه مجتمعنا كله والمجتمع الإسرائيلي كله في من الصيف وحتى اليوم، وعلى مستويات مختلفة زي ما حكيت، على مستوى الجمهور، على مستوى المجتمع، وعلى مستوى الحكومة طبعا، واللي للأسف هي بكثير من الحالات بتغذي هذا الواقع اللي احنا بنتحدث عنه. فبالرغم من هذا الواقع، فلما انا بشوف شركاء للطريق زي حضراتكم الموجودين معنا اللي تنظموا من البداية وقرروا ورفضوا هذا الواقع وقرروا أن يعملوا شيء ضد هذا الواقع ومن أجل هذا الواقع ومن أجل تغيير هذا الواقع، فهذا مؤشر مهم جدا. ففي نوع من التضارب البارادوكس المعين، أنه منلاقي من ناحية وين المجتمع بروح، بحكي عن المجتمع الإسرائيلي ككل، وين السياسة الحكومية اللي سببت في النهاية لأنه الحكومة والحكومة اللي صار حوالي سنتين إنها ما تستمرش تكون، لكن أنا للأسف مش كتير متفائل أنه نوع حكومي جاي راح تكون. فهذا بقول إنه دورنا أكبر بهاي المرحلة، دورنا لازم يكون أكثر مكثف. قضية العمل المشترك والشركات وقضية التعاون هي أساسية جدا، بدونها لا يمكن التأثير على السياسات الموجودة، لا يمكن التأثير حتى في داخل المجتمع نفسه. يجب العمل في داخل المجتمع كمان الفلسطيني في الداخل، كمان بداخل المجتمع الإسرائيلي ككل. كيف نقدر نخلق التفاعل ونزيد التفاعل بداخل المجتمع بين المجتمعين؟ هذا أمر أساسي جدا، وبدون شراكات بدون تعاون، بعيدها للمرة الثالثة، لا يمكن أن نؤثر على المستويين. فكمان مرة بدي أشكر حضوركم، بدي أشكر زميلي محمد خليل قائد عمل كل العمل المجتمع المشترك، واللي بدونه وبدون تعاون الطاقم، كل الطاقم اللي تعاون، ما كانش ممكن نوصل لهذا اليوم ولكل كل الفعاليات الأخرى. أنا مش راح أخوض بكل الفعاليات اللي عم تحصل كمان عندنا بداخل المؤسسة بشتيل، وكمان بالمجتمع وبين المؤسسات المختلفة اللي جزء منها كتير موجود هوني. فبثمن عالي وجودكم، بثمن عالي هاي الشركات، واحنا بنعتبر انه هذا جزء المؤتمر اليوم هو حلقة في داخل مسار اطول، وهاي بنتأمل وانا متأكد انه راح يكون في استمرار على مستويات مختلفة. وهذا برجع بقول رغم الواقع الصعب المركب السيء، في من ناحية تانية هاي التنظيمات وهاي التعاونات هي مؤشر لواقع تاني، فتعالوا مع بعض نقوي الواقع التاني اللي احنا بنصبه له، ومن شان نوصل على الأقل لدرجة أحسن، لواقع أحسن اللي يأثر علينا جميعا. بصرني في البداية أدعو للمنصة مديرة شتيل السيدة رونيت هيد، تبارك وجودكم وتبارك هذا اللقاء. بس قبل البدائية بدي أقول شغلي، أنه كان المفروض يكون معنا تنين اليوم، مش هنكونوا، يونا ياهف رئيس البلدية اعتذر وكتب رسالة طلب أن نقرأها، فأنا رح أقرأها بعد ما رونيت تحكي تبارك هذا اللقاء. وأيضا شيلي يحوموفيتش للأسف اتصلت صبح باكرا وقالت أنها مش راح تكون اليوم، فهدول التنين اللي مش راح يكونوا معنا، بس على الأقل أقوال يونا ياهف موجودة معنا، وأنا راح أقرأ المبارك اللي بعتها يونا ياهف. تفضل يا رونيت. بوكر طوب، صباح الخير. אני רוצה להביא לפתח היום הזה לרגע דווקא את הקולות של הילדים.
את הקול של הבן של קולגה וחברה בשתיל, שאומר לה לא פעם אחת, אמא, לדעתי עדיף שפה ברחוב לא נדבר בערבית. את האלבון של בן של אחד המשתתפים באחת ההשתלמויות של שתיל, שנרשם, ההורים שלו רשמו אותו לקייטנה של חברת החשמל בקיץ, ואחרי היום הראשון שהוא הגיע לשם שלחו אותו הביתה כי הוא ערבי. את הבעלה המהולה בפליאה בקולה של חברה של הבת שלי בגן חובה, שמספרת על דודה שלה שראתה איך איש רע דורס בכוונה תינוקת בתחנה של הרכבת הקלה בירושלים. ואת קולם של ילדי כיתה א' בבית הספר הדו-לשוני בירושלים, שבתחילת שבוע שעבר לא הבינו איך זה שהם לא יראו יותר את המעיל שלהם שהשאירו שם בכיתה ביום חמישי, או ילד שביקש לחזור לקחת מחברת שבדיוק בדיוק ביום חמישי הוא צייר שם ציור נורא נורא מיוחד, והוא רוצה לקחת את המחברת הזאת. ממש לפני שהכיתה שלו הוצתה, עם כל הציוד שהיה בה, עם פנקסי החיסונים שבה, עם המחברות, המעילים, והרבה מאוד דברים שלמי שיש ילדים בגיל הזה יודע שגם דברים נורא קטנים הם נורא נורא יקרים לליבם. אז כמו תמיד, כשזה מגיע לילדים, תחושת חוסר הביטחון שמשתלבת ברצון העז שלנו להגן עליהם מפני פגיעה פיזית, פגיעה נפשית, פגיעה רגשית, קשה עוד יותר. אבל מה שאנחנו חווים כאן בחודשים האחרונים הוא החרפה והקצנה בחוסר הביטחון במקומות ובאופנים שעד כה תחושת הביטחון בהם הייתה כמעט מובנת מאליה. בדיוק אתמול הייתה לנו בשתיל ובקרן החדשה, הייתה לנו שיחה עם פרופסור ערן אלפרין, פסיכולוג מהמרכז הבינתחומי בהרצליה, שדיבר ואמר את הדבר הפשוט הבא: גזענות ושנאת האחר היא הדיפולט, היא הדבר הבסיסי. מבחינה פסיכולוגית כולנו, בגלל מספר רחב של גורמים פסיכולוגיים שאני לא אכנס אליהם כרגע, תחושת הזהות, השייכות הקבוצתית, הצורך שלנו לעשות עיבוד של אינפורמציה בצורה כמה שיותר חסכונית ויעילה, אבל בעצם גזענות לדבריו זה דיפולט, זאת ברירת המחדל בתגובה הרגשית שלנו אל מול מצב של האחר, אל מול מצב שבו אנחנו והאחר כל כך מובהק. זה דבר שאולי צריך לא להפתיע אותנו. אבל מה שחשוב במה שהוא אומר, ומה שאנחנו רואים יותר ויותר בחודשים האחרונים, זה שכדי שהגזענות הזאת לא תכתיב התנהגויות מפלות, לא תכתיב התנהגויות פוגעניות ומדירות, ולא תכתיב חלילה פעולות אלימות וקיצוניות, כמו שאנחנו רואים בחודשים האחרונים ברחבי הארץ, יש צורך בפעולות אקטיביות מצד מנהיגים, מצד מערכת החינוך, מצד מערכת המשפט והמשטרה, וממערכות חברתיות נוספות שיכולות וצריכות לייצר את הנורמות החברתיות הנדרשות כדי להבטיח שהמרחב הציבורי הוא מרחב ציבורי משותף ובטוח. אז לצערנו, שבוע אחרי הכרזה על הליכה לבחירות, הדאגה שלי ואני מניחה של כולנו, וגם פתחי התייחס לזה, היא שבמערכת הבחירות הנוכחית שעומדת בפתח, הניצול הציני של תחושות הפחד הבסיסיות, של שנאת האחר והגזענות, רק ישמשו כדלק לניסיון לגרוף עוד ועוד קולות ועוד ועוד תמיכה. אנחנו במצב שבו הפחד מלבה חוסר ביטחון, שמלבה חזרה את הפחד, ששוב מלבה את חוסר הביטחון. ולכן התכנסנו כאן היום כדי לחשוב מה ואיך אפשר לעשות כדי להבטיח מרחבים ציבוריים משותפים בטוחים לכולנו, יהודים וערבים בישראל. מה התפקיד של הרשויות, של משרדי הממשלה, מה התפקיד של התקשורת, של החברה האזרחית, הרשויות המקומיות, וגם כדי ללמוד ממה שקורה במקומות אחרים בעולם. וזה המקום להגיד קודם כל תודה גדולה מאוד לכל מי שהיו שותפים ליצירה ולתכנון של היום הזה ולהוצאה שלו לפועל, כמו שפתחי הזכיר, ארגונים רבים שותפים במאמץ הזה. אני רוצה להגיד תודה רבה לחבר הכנסת דוקטור אגבריה שמכבד אותנו בנוכחותו למרות שהיום מפזרים את הכנסת, ותודה גדולה לגברת אליין לברי שהגיעה אלינו כל הדרך מאירלנד כדי לשתף אותנו בניסיון שלהם שם. אני רוצה להגיד תודה גדולה לקרן היינריך בל, שהתנצלו נורא שלא יכולים להיות כאן איתנו היום בגלל מחויבויות אחרות, אבל סייעו ותמכו בקיומו של היום הזה, ולקרן החדשה לישראל, שותפים אהובים, ובמיוחד לרחל יעל ועורכת דין טליה ססון, שנמצאות איתנו כאן היום, אז באמת תודה גדולה.
ואני רוצה לחזור להצטה של בית הספר הדו-לשוני לפני שבוע בירושלים, ולצטט את דבריה של ריבקה ברדך, למי שמכיר, חברה טובה, מנהלת פיתוח ואסטרטגיה בעמותת יד ביד, והיא אימא לשני ילדים בבית הספר, והיא כתבה בשבוע שעבר, שבעוד הם עסוקים בלסדר ולנקות ולטפל ולהרגיע, השאלה ששאלנו את עצמנו, כך היא כתבה בשבוע האחרון, היא לא למה זה קרה. הקונפליקט שבתוכו אנחנו חיים מספק את התשובה לשאלה הזאת באופן יומיומי. השאלה ששאלנו את עצמנו הייתה, מה אפשר לעשות? לשם כך אנחנו נמצאים היום. אני מאחלת לנו יום פורה ומשמעותי. תודה רבה. שוקרן רונית. بدي ادعو للمنصه الزميل والاخ والشريك نضال عثمان بس قبل ما يجي نضال انا بدي انوه بشغله مهمه جدا انه في عمل بدي لانه طبعا كلنا صحينا ووعينا وشفنا كل ظواهر التمييز والعنصريه والكراهيه اللي ما حصلتش بس بالصيف الاخير اللي هي موجوده من سنوات طويله في مؤسسه في جمعيه عربية فلسطينية هون من حيفا اللي قررت من سنوات طويلة تعمل شيء في هذا الأمر وأقامت من البداية تحالف جمعيات يهودية وعربية وهي مبادرة أولى اللي بتكون جمعية عربية بتبادر وبتدخل في بإطارها جمعيات غير عربية للعمل المشترك بكل قضايا العنصرية والكراهية وما زالت وهذا الفورم هذا المنتدى آخذ في الكبر ونحن فخورون أن نكون شاركين أيضا بهذا المنتدى ومن يقود هذا العمل هو الزميل المحامي نضال عثمان تفضل نضال صباح الخير للجميع بوكر توب لكلام رصيتي لبرخ על זה שאנחנו עדיין יודעים לעשות ביחד. כי מה שמנסים לעשות זה לגרור איתנו, לגרור את כולנו למקום שאנחנו לא עושים ביחד, שאנחנו מפחדים להיות ביחד, להתכנס ביחד. כי אני תמיד בתקופה האחרונה מזכיר ואומר לחברים ולשותפים היהודים שלי, שלנו, וגם לשותפים הערבים, שכנראה העשייה המשותפת הזו היא במציאות הקיימת, היא לא מובנת מאליה. כי כשיהודי נמצא היום איתנו וחוזר הביתה, לא בהכרח שהוא חוזר לבית שמעודד את מה שהוא עושה. לא בהכרח. לא כל יהודי שהוא נמצא בעשייה הזו נמצא בסביבה שמעודדת אותו להיות כאן. אותו הדבר לגבי פעילים ערבים שעדיין מאמינים באפשרויות העשייה ביחד. לא בטוח, לאור כל מה שקורה בתקופה האחרונה, שהציבור הערבי עדיין ממש מאמין בעשייה ביחד. כי יש קולות שמתחזקים לצערי גם בציבור הערבי, ששואלים אותנו כל הזמן, אתם באמת עדיין מאמינים בזה? אתם עדיין מאמינים שאפשר לשנות את המציאות הקשה שאנחנו חיים בה? ואני כל הזמן, גם חלק מהזמן שלי זה לשכנע אותם לא משוכנעים, או שהיו משוכנעים ושחוו את זה אחרת, שכן זה עדיין אפשרי, שזה עדיין קיים את האפשרות לעשות וליצור עשייה ביחד. מרחב בטוח לצערי זה לא משהו גם שאנחנו חיים בו היום. אני מסתובב בירושלים, מגיע לישיבות, להרבה כנסים, לישיבות, לעשייה. כשאני בדרך מהתחנה, מהחניון לכנסת, אני שוקל לדבר בערבית, לא לדבר בערבית. כשאני בתל אביב גם, כשתל אביב המקום הכי ליברלי שאפשר לספר עליו, עדיין אני בהרגשה, היום פחות, אבל בתקופת המלחמה למשל, כשהוזמנתי על ידי פורום המשפחות השכולות לכיכר שם לדבר עם ואז בדרך שלי מהכיכר לחניון לרכב שלי לא הרגשתי בטוח.
גם כשלא היה משהו מסביב שסימן לי משהו לא, אבל ההרגשה של משהו לא בטוח. ואם אנחנו הנמצאים בתוך העניין הזה, חווים את העשייה המשותפת ביום יום, הפחד הזה מתחיל לחלחל תוכנו. זה אנחנו, זה קשה. ולכן אנחנו חייבים לתת תשובה ברורה באופן הכי ברור, שאנחנו לא רק נמשיך לעשות, לדבר ביחד, שאנחנו חייבים, אבל חייבים ליצור עשייה ביחד. עשייה שמשרתת אותם קהלים ששלחו אותנו, או שאנחנו מאמינים שאנחנו מייצגים אותם. איך אנחנו מצליחים, טוב, יש לנו כנס היום, איך מהכנס אנחנו יוצרים מרחבי עשייה משותפים. מרחבים שבהם יהודים וערבים עושים משהו למען הקהילה. עושים ומשיגים. שמים יעדים שרוצים להשיג בתחום התיירות, בתחום החינוך, בתחום, בכל התחומים. היה כנס כינוס בחיפה, שמובילים אנשים טובים בחיפה לגבי חיפה נגד גזענות. ותוהים הנמצאים בתוך הכנס, מה אפשר לעשות? מה נעשה בחיפה? אני אומר להם פשוט מאוד, אתם היהודים, ויש כאן רוב של יהודים אגב, עכשיו גם היום, אתם היהודים השותפים החשובים לנו, גם בחיפה, ואתם הערבים הנמצאים בכינוס הזה, לא הזה, החיפאי הזה, החיפאי לפני שבועיים. תאמצו לכם פרויקט אחד משותף, תאמצו לכם את שכונת חליסה, תאמצו מרחב עשייה משותף, שאנשים בחליסה הערבים, ואותם צעירים שמסתובבים בבן גוריון ומבלים, שלא מאמינים יותר בכנסים ויותר בדיבורים, תאמצו משהו, שתהיה תוצאה שם, שניתן להם מרחב יותר בטוח, לא במובן הביטחון האישי. במובן של הביטחון והאמונה שהנה משהו טוב יכול ואפשר לעשות ביחד. אנחנו חברים וחברות, אנחנו זקוקים היום יותר מאי פעם לזה. אנחנו חייבים ליצור מוקדי עשייה, מרחבי עשייה משותפים, שהתוצאה שלהם תהיה ברורה, שאנשים יראו. שאנשים מסביב, גם ההורים שלי, גם המשפחה שלי, גם האנשים מסביב, גם שלכם, יתנו את הקרדיט הזה לעשייה שלנו, שלכם. כי אותם אנשים שמסביב לנו, שרואים אותנו, מגיעים הביתה בשעה 10 ו-12 בלילה, אחרי יום שלם של עבודה, ובסוף אנחנו מגיעים למצב של מרחב לא בטוח. מה אתם עושים? תשארו בבתים שלכם ותבטיחו את הביטחון בתוך הבתים שלכם, ואחר כך תלכו למרחב היותר רחב. אבל מה לעשות? אנחנו גם וגם. ולכן אנחנו חייבים להראות להם תקווה. חייבים. אנחנו לא יכולים, אין לנו את הפריבילגיה. אחרת, אותם חברים יהודים שסיברו לי שהם מהגרים מהארץ בתקופת המלחמה, שנמאס להם, שהם לא יכולים לחיות במקום כה גזעני, כה... אותם חברים יהודים טובים, שותפים, שרוצים לעזוב אותנו במרחב הכי לא בטוח במקום הזה, גם להם כנראה נמאס, גם הם איבדו תקווה. ואם אנחנו לא יוצאים היום ליצור את הביטחון אצלם, אצלנו, לפני שאנחנו יוצרים אותו אצל הקהל הרחב, שאנחנו יכולים ליצור את העשייה הזו, אנחנו לא נדבר מחר שהצלחנו לעשות משהו. אני מסיים. לצערי, רוב מה שאנחנו עושים ושהם מצליחים לנו להתעסק בו, הם זה הם שמצליחים לגרור אותנו ביחד רק להגיב לדברים רעים שהם עושים. הרבה מהאנרגיות שלנו הולכות מתבזבזות על להגיב על דברים רעים שהם עושים. הם טובים בזה, הם יודעים, הם עושים את זה לפי אג'נדה, לפי אסטרטגיה, לפי טקטיקה ברורה. בואו נעסיק אותם שישחקו במה שאנחנו אומרים ומה שאנחנו מסיתים. בואו נעסיק אותם בזה.
בואו לא נאפשר להם לצאת לעשות משהו. אנחנו חייבים, והייתי מצפה שמהיום הזה, ואולי בימים אחרים שנארגן ביחד, השותפים בעשייה הזו, בואו ניכנס יותר לעומק הדבר, איך אנחנו לא מאפשרים להם להעסיק אותנו ולקחת את רוב האנרגיות שלנו לדברי, לאירועי תגובה, וללכת על דברים יזומים של עשייה ביחד. תודה לכם, מקווה שנצליח ביום הזה. אל תשימו אוזניות, כי אני הולך לקרוא את המכתב של יונה, שהוא כמובן בעברית, אז... שוכרן נדל. ככה כתב יונה יהב, ברכת ראש העיר לכנס על מרחב, על המרחב הציבורי הבטוח, שלום לכם. במאה השנים האחרונות חיפה הינה סמל בינלאומי לחיים משותפים, משותפים בין בני כל העמים והדתות. לאחרונה עוברת רוח רעה על אזורנו, וקבוצות של קיצוניים מנסה להאחיר את האווירה ולמצוא סדקים דרכם הם יוכלו לפרוץ ולאיים על מרקם השיתוף והחיים ביחד. גם חיפה נמצאת תחת האיום הזה, ואני מחזק כל ארגון או אדם המתייצב אל מול הרוח הזו ופועל על מנת לחזק את האחיזה שלנו זה בזה וזאת בזאת, והוא לא אמר, זה אני הוספתי, ולהפגין ערכים של חופש ביטוי והבעת דעה. אני מוצא כי מבחנה האמיתי של חברה הוא לא רק בימי שלום וסגסוג, אלא דווקא בימים של מתח ומשברים. אמר פעם גנדי כי בהתנגדותנו לשנאה באמצעות שנאה אין אנו גורמים אלא להפיצה, להפיץ את השנאה. אני מודה לכם שבאתם אלינו היום להביע את עמדתכם ולהפיץ את ערכי הסובלנות, מסר השלום ואחוות האדם. שלכם יונה יהב. מכאן אני רוצה לעבור, ואני מאוד גאה, ושוב, אנחנו שמענו רק חלק קטן ממה שעובר עלינו כחברה, וכחברה גם פלסטינית וגם ישראלית בכלל, ואני לא, שוב, אמרתי בבוקר, אני לא אתחיל שוב לספר מה קורה איתנו, כי כולנו יודעים, אבל מה שנותן, מה שמחזק אותנו זה באמת, שוב, למצוא אנשים כמוכם שותפים, ולא רק זה, ולהיות בארגון שמובל על ידי אנשים בעלי חוכמה שחושבים אחרת ופועלים אחרת. ואני גאה ושמח להזמין את גברת עורכת דין טליה ססון, שהולכת להיות נשיאת הקרן החדשה לישראל, ואני שמח מאוד שיש נשיאה ישראלית מקומית, ו אני אולי לא פוליטיקלי קורקט עכשיו, אבל אני שמח שמישהי שחיה את התנאים וחיה את המציאות, היא תהיה הנשיאה של הקרן החדשה, ויש לה את החוכמה. טליה ססון היא עורכת דין, היא פעילה בעשרות מפעלים, ויש לה דברים מאוד חשובים שעשתה, ואני מאוד גאה ושמח, ובמנהיגות של נשים ואנשים, ונשים במיוחד כמו טליה, אפשר להרגיש יותר בטוח, ובתקווה שהמרחב הבטוח שאנחנו מספרים עליו ילך ויתרחב, ואולי זה גם, והקרן שמה לה כדגל כל הנושא של חברה משותפת ושיתופי פעולה כאסטרטגיה בסיסית בעשייה שלה בשנים הבאות. טליה. טוב, שלום לכם. אני שמחה לבוא לכאן, לראות כל כך הרבה אנשים שמוטרדים כמונו בקשר למרחב הציבורי המשותף והלא כל כך בטוח שלנו. אני התבקשתי להגיד כמה מילים בהקשר הזה, אפילו כתבתי לי אותם, ואולי אני אתחיל אולי מהשאלה שבעצם כל אחד מכם שחי פה במדינה בעצם גם מכיר את המציאות וגם יודע את התשובה לשאלה למה המרחב הציבורי המשותף שלנו הוא ממש לא כל כך בטוח, ויש אוכלוסיות שהוא פחות בטוח עבורן מאשר אחרות. אני רק אזכיר סדרה של עניינים שעל חלקם אני רוצה טיפה גם להתעכב. אז אחד, זה דבר שכולנו יודעים, השתלשלות העניינים שהביאה
למלחמה האחרונה, רצח שלושת הילדים ושריפת פלסטיני ילד חי, ואחר כך המלחמה והתקפת הרקטות על ישראל והרוגים כל כך רבים מהצד שלנו ומהצד השני, ואחר כך כהמשך, 50 ימים הדבר הזה נמשך, ואחר כך כהמשך ישיר התחילו אירועים בירושלים, אולי כדי להדגיש בפנינו הציבור היהודי, הרוב במדינת ישראל, שגם אוכלוסייה של 300 אלף פלסטינים שחיים במזרח ירושלים ללא אזרחות ישראלית, הדבר הזה לא יכול לעבור כאילו כלום במשך 46 שנה, ואין חומה בינינו לבינם, ואנחנו טוענים, אנחנו הציבור היהודי, שזוהי עיר אחת ומאוחדת, והנה לא כך היא פני המציאות, כפי שאנחנו רואים אותה יום יום. אנחנו חווים כולנו גל של הסתה גזענית והסתה לאלימות, שחלק לא קטן ממנה מופנה כלפי ערבים אזרחי ישראל, גם נגד שמאלנים, גם את זה אנחנו יודעים. אנחנו חווים פגיעה קשה בחופש הביטוי בישראל. הדבר הזה בא לידי ביטוי בהתנהגויות ברחוב, גם בזמן של הפגנות ומחאות, וגם בדרכים אחרות, במקומות עבודה. אתם כולכם הרי חיים איתי כאן, קוראים עיתונים, שומעים רדיו, ויודעים על מה מדובר. הדרג הפוליטי של ישראל משתמש לפי דעתי בשנאה ובפחד כמנוף פוליטי. הדבר הזה של יצירת פחד ושנאה כלפי ציבור מסוים שניתן לזהות אותו, לצייר אותו, להגיד שהוא בעצם האחים של האויבים שלנו שנמצאים בגדה המערבית שהם הפלסטינים, זה דבר שהכיוון השנאה כלפיו יכול ליצור ויוצר תגובת נגד של הם האויב ואנחנו צריכים להתלכד נגדו. לדבר הזה יש השלכה קשה וחמורה בתוך החברה הישראלית פנימה. אנחנו חווים גל של חקיקה אנטי דמוקרטית שבאה מהכנסת האחרונה, שניתן נדמה לי לבשר בשורה טובה בעיניי, שהיום יוחלט, אני מקווה, על פיזורה. אנחנו רואים התבטאויות מסיתות ומתלהמות מהדרג הפוליטי, לא מכולם, אבל מחלקים ממנו, כלפי פלסטינים מהגדה המערבית וכלפי אזרחי ישראל הערבים. מכל הרשימה הארוכה של סדרת החוקים האנטי דמוקרטיים שאנחנו מכנים אותם, אני לא רוצה כרגע פה לבזבז את זמנכם למנות את כולם, כי אחרת נשב פה עד הצהריים, אז אני רוצה להדגיש במיוחד את חוק הלאום, שאי אפשר לעבור עליו להשקפתי לסדר היום. החוק הזה בעיניי עומד בניגוד מהותי לערכי הדמוקרטיה העמוקים עליהם מושתתת מדינת ישראל. לשיטתי הוא בלתי חוקתי גם בגרסה המרוכחת שלו, ואני לא רוצה להיכנס לכל מיני סעיפים ותת סעיפים ולהגיד זה אומר ככה והוא אומר שמה ואפשר עם זה לחיות ועם זה אי אפשר לחיות. אני חושבת שאדם פשוט, לא משפטן ולא פרופסור גדול, שקורא את החוק הזה, הוא מבין דבר אחד. הוא מבין שהמדינה הזאת, כמו שכתוב בו, שייכת רק ללאום היהודי, וכתוב בו גם שלאחרים ייתנו זכויות אישיות. עכשיו בואו נגיד שאנחנו לא מבינים הרבה מה זה אומר הדבר הזה, אבל דבר אחד אנחנו כן מבינים, שיש אוכלוסייה א', יש אוכלוסייה ב', ועקרון השוויון הלך לשלום. אין שוויון בין שתי האוכלוסיות האלה. ואני רוצה רק להזכיר שבית המשפט העליון של מדינת ישראל קבע עוד בשנת 96, במקרה אני הופעתי בפרשה הזאת, אז גם הזיכרון התשוש שלי עוד זוכר אותה, שמדינת ישראל היא מדינת כל אזרחיה במובן עקרון השוויון.
ואני רוצה להזכיר את מגילת העצמאות של מדינת ישראל, של צערי הרב, חלק מתוכה שובץ בתוך הגרסה המרוככת של חוק הלאום, כביכול הוא נסמך על מגילת העצמאות. ומגילת העצמאות של מדינת ישראל הבטיחה שוויון לכל האזרחים שגרים כאן במדינה. שוויון בכל התחומים. ואני רוצה לומר שמגילת העצמאות לא סתם הבטיחה שוויון, כי החלטה 181, מ-29 לנובמבר 47, ההחלטה הזאת דרשה ממדינת ישראל ומהמדינה השנייה שלא קמה, לקבוע את עקרון השוויון ואת הדמוקרטיה כהמשטר שעליו יושתתו שתי המדינות. ומדינת ישראל שכתבה את מגילת העצמאות שלה, לא בכדי, לא רק בגלל הרצון והשאיפה הכן ואמיתי למשטר דמוקרטי, הלכה גם בעקבות החלטה 181 שהזכרה אותה פעמיים למיטב זיכרוני במגילת העצמאות. הצעת החוק הזאת, חוק הלאום המרוככת, אני לא מדברת על הגרסאות האחרות שחבל על הזמן, חבל לדבר עליהן, הצעת החוק הזאת המרוככת היא לשיטתי בושה וחרפה למדינת ישראל. היא פשוט, היא מביישת, לפחות היא מביישת אותי כאדם שתומך בעקרונות הדמוקרטיה, בזכויות אדם, בזכויות המיעוט, היא פשוט מביישת אותי. ואני רוצה לומר שגם אם החוק הזה לא יחקק, ואני מאוד מקווה שהוא לא יחקק ולא תצלח מלאכתם של מי שמבקש לקדם אותו, הוא מפיץ רעל, הוא מפיץ ניכור והדרה, והוא מפיץ מעין לגיטימציה שבאה מלמעלה לשכבות היותר נמוכות בציבור הישראלי, שאנחנו אזרחים סתם, לא פוליטיקאים ולא מי יודע מה, פרופסורים דגולים, שאנחנו רואים שזה בא מלמעלה, זה נותן לגיטימציה להדרה ולאי שוויון. זה חוק שהוא לא סתם רע, זה חוק שאסור לא לחקק. עכשיו, אם נסכם את כל האירועים האלה שאני רק עכשיו תיארתי ועברתי עליהם בקיצור, ואתם יודעים את כל הפרטים ולא צריך להשלים לכם, אז אני חושבת שביסודו של דבר, של כל התופעות האלה שאנחנו רואים אותם, והדבר שמחולל אותן בכל הרמות, גם ברמה הממשלתית, ברמה המחוקקת והמעשית בשטח, המנוע למציאות הזאת זה הסכסוך הישראלי-פלסטיני, שמשפיע על ישראל בכל מובן, במובן החיצוני ובמובן הפנימי, ויוצר בין השאר מציאות של סביבה ציבורית לא בטוחה. כשם אמר לי אחד, זה נחרט לי ממש בזיכרון, אחרי המלחמה יצא לנו כמה חברי בורד של הקרן לדבר עם כמה ארגוני זכויות אדם פלסטינים פה בחיפה, ואחד האנשים אמר לי את המשפט הבא שאני ממש לא יכולה לשכוח אותו וחוזרת עליו בכל מיני הזדמנויות גם בהרצאות בחוץ לארץ בפני קהילות יהודיות. הוא אמר ככה, פעם היינו פוחדים, כשהיינו יורדים לרחוב היינו פוחדים מהמשטרה, היום אנחנו פוחדים מהאזרחים. תחשבו על הדבר הזה. ומאחר שהסכסוך הזה שעליו אנחנו מדברים כנראה לא עומד להיפטר בקרוב לצערי הרב, אני לא אכנס כאן במאמץ ניכר, אני עושה את זה, לא נכנסת כאן לשאלה למה ואם אפשר לסיים אותו, כי לדעתי אפשר. אז נשאלת השאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, מה ניתן לעשות במצב הנתון כרגע, זאת המציאות, איך אפשר ליצור מרחב ציבורי יותר מוגן מכפי שהוא נחזה להיות כרגע. עכשיו, אני חושבת שעוד שני דברים הם מקשים עלינו במובן הזה, כי הסכסוך הזה יש לו ביטוי אלים יומיומי, כרגע ממוקד יותר בירושלים, שזה ממש בתוך מדינת ישראל, כאילו פנימה, מעבר לחומה, אני לא מדברת על הגדה המערבית, שזה כל הזמן שם ככה, מה שקרה בעזה יכול בעוד דקה להתרחש, לאף אחד פה אין שליטה, ואין לו גם ידע מה יכול להיות. אז הדברים האלה הם יוצרים בהכרח גלי הדף של גם מי שלא נפגע מהם ישירות, הוא סובל מהם, כי הם יוצרים אווירה, דעת קהל, ותחושה והתלכדות נגד וכל התופעות השליליות האלה שעליהן דיברתי.
נוסף לכל הדבר הזה, אנחנו צריכים להוסיף את מערכת הבחירות. מערכת בחירות יוצרת מטבעה, מעצם טבעה, היא יוצרת כיתוב, היא יוצרת אימות, היא יוצרת חידוד של ההבדלים, ובישראל לצערי הרב, יש גם פוליטיקאים שעושים מנוף, כמו שאמרתי, בשנאה ובפחד, כדי להפוך אותו למנוף פוליטי. והדברים האלה יוצרים עוד ועוד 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 סיכון לסביבה הציבורית הלא בטוחה שבה אנחנו חיים. אז נשאלת אם ככה שאלה, מה כן ניתן לעשות? ומה שניתן לעשות הוא בערבון מוגבל, זה לא איזה, פה איזה רשימת מקולת שנעשה אותה והכל יהיה בסדר, מחר נלך איש לביתו, זה ממש, אתם יודעים יותר ממני כמה זה רחוק משם. אז הדרישה לדעתי ליצירת מרחב ציבורי בטוח חייבת להיות קודם כל כלפי רשויות המדינה. אגב, אני רוצה לומר לכם, בהקשר לגזענות, הסתה לגזענות, מעשים גזענים, קחו לדוגמה את גרמניה. אחרי כל מה שקרה לשם, אני לא אומרת שאין תופעות גזעניות בגרמניה, אני רחוקה מלומר את זה, אבל היחס של הממשלה לתופעות האלה הוא יחס אגרסיבי, הוא יחס אקטיבי של פעילות, של התנגדות, והדבר הזה הוא לא רק רלוונטי לגבי תופעה כשאתה רואה אותה, אלא הוא משדר מסר ציבורי. הדבר הזה אצלנו הוא חסר, וצריך לקום לדעתי כל קורא של כל כוח שאנחנו מסוגלים להתאחד איתו ולדרוש אותו, הן כלפי משטרת ישראל כאוכפת החוק, הן כלפי פרקליטות המדינה, משרד עורכי הדין של מדינת ישראל, שאחראים על אכיפת החוק כלפי מי שמפר אותו, והן כלפי בתי המשפט. רבותיי, הליך פלילי שאין בצידו ענישה ראויה הוא לא שווה הרבה, כי חלק חשוב מאוד מתהליך הענישה הוא ההרתעה. בדבר הזה אני חושבת שראוי לייחד לו מחשבה איך משיגים את ה... את התכלית הזאת, אבל אסור להפקיר אותה, אסור לבוא ולהגיד נואשנו מהם, עזבו, הם לא עושים כלום. אסור לנו לעשות את זה, אנחנו פועלים נגד עצמנו. הדרישה לסביבה ציבורית בטוחה חייבת להיות מופנית כלפי הדרג הפוליטי. אנחנו לפעמים שומעים ממש הסתה, הסתה לא במובנה הפלילי, אבל הסתה זה יצירת דה-לגיטימציה כלפי ציבור מסוים או אדם מסוים, כדי להשיג תכלית בדרך כלל פוליטית. אנחנו, כשאנחנו שומעים את זה, אנחנו מזהים את זה. אני לא מדברת במובן הפלילי. אנחנו צריכים לומר ולטעון בציבור ובתקשורת שמי שיוצר הסתה הוא לא לגיטימי. צריך לעשות דה-לגיטימציה להסתה עצמה, שזו לא דרך. זו לא דרך להתנהגות ראויה ברמה הפוליטית. והתוצאות של דבר כזה כבר כתובות בספר הימים של מדינת ישראל כשראש ממשלה נרצח. דבר נוסף, אני חושבת שאנשים כמונו יכולים לדרוש אותו בכל מיני פורומים, או כנס, או תקשורת, או מאמר לעיתון, או בכל דרך אחרת, זה לפנות להנהגה פוליטית שכן מוכן, כן מוכן לעמוד לטובת, אני אומרת, הדמוקרטיה הישראלית. זה לא הגנה על ציבור הערבים. צריך להגן, אני לא אומרת, אבל זה ביסודו של הדבר. זה הגנה עלינו, זה הדמוקרטיה של כולנו. אין דמוקרטיה לי יותר ולהוא פחות. אין דבר כזה, מחר אני אהיה פחות. אין דבר כזה. ולכן צריך לפנות להנהגה הפוליטית של מדינת ישראל ולדרוש מהם לעשות כמיטב יכולתן להרגעת הרוחות. דוגמה נהדרת זה נשיא המדינה שעושה את זה. ואי אפשר להשאיר את הקול שלו, קול יחיד בזירה הזאת. אסור לעשות את זה, אסור שהוא יישאר שם לבד. וזה לא רק פוליטיקאים, זה יכול להיות אדם בעל השפעה ציבורית, יכול להיות רב, זה יכול להיות מורה, זה יכול להיות כל מיני דברים אחרים. והדבר האחרון שאני רוצה לציין אותו, זה ש
כל הדברים שאמרנו עד עכשיו לא משחררים כל אחד מכם ברמה האישית מהתייצבות נגד הסתה, נגד גזענות, נגד אלימות, נגד כל התופעות האלה שבסופו של דבר יוצרות את הסביבה הציבורית הלא בטוחה. אני יודעת שהדרישה הזאת שלי היא קשה. היא נורא קשה ליישום, היא נורא, התחושה שלנו כשאנחנו רואים שמשהו שם לא בסדר, תשמע, עזוב אותי, אני ראש קטן, הלכתי הצידה, לא שמעתי, לא ראיתי שלום. זה משהו שאדם צריך לעבוד על עצמו, על עצמו, לדבר עם עצמו, כדי להביא לשינוי ההתנהגות שלו. ואני אומרת לכם, לפחות הרוב שנמצא פה, שכמו ששמעתי הוא רוב יהודי, יודע מה קרה לעם היהודי. ויודע מה קרה כאשר הוא נרדף. ויודע איך אנחנו עד היום מתייחסים לאנשים שקמו בניגוד לאינטרס האישי שלהם והגנו עלינו. זה המודל. תודה רבה. שוקרן לטליה ססון. فمش عفوا انا حكيت انه احنا موجودين او انا على الاقل باطار اللي بيعطيني نوع من الشعور في الامان لما بقياده المؤسسه بيكونوا هيك ناس اللي بيحكوا بهذا الشكل رغم المخاوف رغم القلق اللي بيراودني يوم يوم. يعني ايطاليا ذكرتني بالمظاهره اللي كانت في الكرمل في بالصيف, يعني اول مره بعد 40 سنه اني بتظاهر, هالقد كنت خايف واتجبنت كمان وهربت يعني بالاخر, والخوف كان من الجمهور مش من الشرطه, الشرطه متعودين على العنف تبعها. قبل ما ادعو الدكتور عفو, بس كان لي نقاش بدي اشاركه بشيء شخصي. كان لي نقاش امبارح مع بنتي طالبه بالجامعه العبريه اللي كانت معوزتني بشغله ضروريه اليوم, قلت لها متاسف اليوم في عندنا مؤتمر, بتقول لي بعدكم بتامنوا بهاي الامور؟ يعني بعدها بنت 22 سنه بتقول لي انا حكيت كلمه بالشغل طلعوني وانا مهدده حتى بداخل الجامعه, فعشو بنحكي؟ قلت لها كمان اعضاء الكنيسة مهددين وخاصة العرب مستهدفين, كمان اي حدا باخذ دور قيادي وبفكر بشكل مغاير اذا كان عربي او يهودي فهو كمان هو الاخر وهو ايضا غير امن, لكن اذا تنازلنا بعرف شو اللي احنا بنكون, فممنوع نتنازل. فانا زي ما حكيت انه كمان اعضاء الكنيسة العرب بيعانوا من, خاصة العرب بيعانوا من اقصاء, بيعانوا من نوع من العنف اللي بيواجههم دائما, مستهدفين. لكن ولا واحد, مش مهم بأنه حزب قال لا ولا انهزم. وانا مرات بفكر كتير بقول ولا مره بدي اكون بهذا المحل, مش راح اكون طبعا ولا مره راح اكون, بقدرش اكون في هذا المحل استوعب اللي بيحصل هناك. فبصرني وبشرفني اني ادعو الدكتور عفو غبريه انه يقول اقواله بكل موضوع ما يحصل له والحيز العام. صباح الخير للجميع, بوكر توف لكلام. كودم كل انا רוצה לברך על האופטימיות במרחב ציבורי בטוח. זה כותרת מאוד אופטימית לזמן הזה, וזה באמת מה שאנחנו צריכים לשדר. קודם כל אני מצר על זה שראש העיר לא מצא את הזמן להגיע לכאן, וזה מאוד מאוד היה חשוב שהוא יופיע בפני הפורום הזה לאור כל מה שהתרחש בחיפה בזמן האחרון, שהיא באמת הייתה הסמל כפי שהוא הזכיר לדו קיום, והסמל הזה הופר, ואנחנו כמעט ולא ראינו אף פעם התכנסות של ימין נגד הפגנת שמאל בצורה כזו ברוטלית בחיפה. והיה טוב אם היה מגיע, ואני בהזדמנות אגיד לו זאת. אני גם מצר על זה שחברת הכנסת שלי יחימוביץ' גם לא הגיעה, וזה היה יכול להיות מאוד חשוב שהיא תגיע דווקא ביום הזה שהולכת להתפזר הכנסת, וזה על רקע המצב הגזעני הכללי מה ששורר במדינה, וגברת ססון היטיבה למנות את כל הסיבות, החקיקה הגזענית וההתנהגות הגזענית של ראשי המדינה. אני חושב שהם עדיין לא הפנימו שבין הים
לנהר יש שני עמים, יש 13 מיליון שמתוכם 6 מיליון פלסטינים ו7 מיליון יהודים. ומי שחושב שניתן לפתור את הבעיה רק בכוח מה שמאמינים אנשי הימין, אני חושב שהם טועים. ואנחנו, ההיסטוריה מלמדת אותנו ולימדה אותנו שדברים כאלה לא יכולים להימשך. הם יכולים לקרות בזמן מסוים. העובדה שאין עם גזעני, יש מנהיגים גזענים, זה היה בתקופה של רבין, לפני שהוא נרצח, ואנחנו יודעים שהוא היה זה שפיקד ואמר לשבור להם את העצמות לפלסטינים. אבל ברגע שהוא דיבר בגובה העיניים לפלסטינים והלך לכיוון השלום, אנחנו ראינו איך השתנתה האווירה גם בין הפלסטינים וגם בין היהודים ביחסים שלהם. ואולי זאת הייתה התקופה שראשי הרשויות זוכרים אותה, וגם האנשים, שהייתה תקופה באמת טובה, שהתחילו האנשים לראות את האור בקצה המנהרה. אבל הימין לא רצה את זה, ורקדו על המרפסות והלבישו גם את רבין וגם את ערפאת בבגדי אס-אס, ושניהם נרצחו על זה שהם הלכו לשלום. ולצערי הרב, אלה שהתכוונו לזה הם עדיין השולטים, ועדיין מציירים את נשיא המדינה שהוא איש ימין מובהק, אבל בגלל שהוא דמוקרט והוא בעד שוויון זכויות, גם אותו הלבישו בבגדי אס-אס, וזה נורא. אווירה מאוד עכורה, מאוד חרה לי מה שדיברו על שריפת הבית ספר הדו-לשוני. אני, ההיסטוריה רק אומרת שכששרפו ספרים, איפה שרפו את הספרים ומה היה אחרי ששרפו את הספרים, אז איך עם שנרדף אחרי שריפת הספרים באותו מקום בעבר הלא רחוק באירופה, מרשה שקבוצה של קיצונים וגזענים שמזכירים בעבירות שלהם ובהתנהגות שלהם את לילות הבדולח ואת הסופות בנגב, מה שאמרו שזה בדרום אוקראינה בזמנו נגד היהודים, מרשים לכנופיות תג מחיר להשתולל, ועד היום אף אחד לא הוגש נגדו כתב אישום. אז אמרתי פעם, הסירחון של הדג מתחיל מהראש. ואם זה מתחיל מראש הממשלה, ומה שתיארה גברת ססון פה, שההפחדה וההתגוננות זה המוטו של הממשלה הזו, לכן היא מאוד מסוכנת לשני העמים. ולצערי המרווח הציבורי הוא כל כך הולך ומצטמק, שאנחנו אפילו המרחב הדמוקרטי הולך ונהיה יותר צר, וזה לכולם. וכאשר הגזענות התחילה נגד הערבים, היא לא עצרה שם, ואתם יודעים וכולם מכירים את הגזענות נגד האתיופים, נגד הרוסים בזמנו, נגד המרוקאים, נגד הקפקזים. עד היום אנחנו רואים את התופעות האלה שכל יום נצצות מחדש. אז אני קודם כל מברך את האנשים שעדיין רואים את האור בקצה המנהרה, ואני לא חושב שיש לנו ברירה אחרת. אנחנו חייבים לפעול כולם, כי הארץ הזו והאדמה הזו
לאורך כל ההיסטוריה לא היה בה עם אחד. תמיד היו עמים, דתות, ועובדה שכל הדתות יצאו מכאן. אז אין פריבילגיה לדת על דת אחרת, אין פריבילגיה לעם על עם אחר, רק בשוויון אנחנו יכולים לחיות. תבורכו, תהיו בריאים, ואני מקווה שאנחנו נצליח כולנו ביחד. תודה. אני מזמין את מר גנאים לשאת את דבריו. מר גנאים, מאזן גנאים, הוא יו"ר, הוא ראש העירייה בסכנין, וגם היום הוא ממלא מקום ראש ועדת המעקב העליונה של ערבי ישראל. תפדל, אסטאז מאזן. طيب صباح الخير لكم جميعا بوكر توف لكلام للو صفيكا كنس هذا خشوب افيلو خشوب مؤد ايش قلت لي احكي بالعربي ولا بالعبراني ايش اهون نقول لي لا اهون لي بالعبراني اذا بدك طيب انا רוצה لاجيد لكم לפני שנבחרתי לראש רשות כיהנתי כיור לקבוצת כדורגל בני סכנין בשנת 2000 כולנו זוכרים את מהומות אוקטובר ונדהמתי לקבל טלפון ואומרים לי בוא תגיע לגוש משגב על מנת כי הקמנו אוהל הדברות ואמרתי להם עם מי אנחנו הולכים לדבר אומרים בואו נדבר יהודים וערבים על מה שקרה אמרתי להם משנת 48 אתם נזכרים ב-2000 שערבים ויהודים צריכים לשבת תחת אוהל אחד ולדבר אז אוי ואבוי. אני רוצה להגיד לכם שאנחנו יוצאים להפגין למען שני דברים חשובים ליהודים והערבים כאחד, למען שלום ושוויון. מצד שני יושבים בכנסת ומחוקים חוקים מדינה יהודית. והשאלה שכל אחד מאיתנו שואל את השאלה הפשוטה. את מי זה משרת? ריבונו של עולם, את מי זה משרת? שאני שומע יושב בבית ושומע רבנים, אם זה בצפת ואם זה בירושלים, ומסיתים נגד החברה הערבית בתוך מדינת ישראל. אז התוצאה, שריפת הבית ספר הדו לשני בירושלים. אבל תפקידו של איש דת זה לקרב, ריבונו של עולם. זה תפקידו של איש דת. אבל לשבת בצפת או בירושלים ולסיד, ובסופו של דבר תוצאה כזו מסוכנת, שריפת בית ספר דיור שני בירושלים, זה אומר דרשני. ולכן אני רוצה להגיד באמת, שמעתי גם את ההתבטאות הקשה של ראש עיריית אשקלון, ידידי. ואני שואל לפעמים, באותו עיר יש בית חולים. באותו בית חולים, אני שאלתי, יש הרבה רופאים. אז איך אתה היום שולח את התושבים שלך אצל אותו רופא ערבי, בזמן שאתה מונע מאותו עובד ערבי להיכנס על מנת לבנות לך את הבית שתגור ותחיה בשלום? אבל מצד שני הייתי מאוד גאה בהתבטאות של רמי לוי. ואתם כולם שמעתם את ההתבטאות של רמי לוי שביקשו ממנו, אנחנו לא נקנה מאצלך כל הזמן שאתה מעסיק ערבים, ואמר להם, אז אני אמשיך להעסיק ערבים. ואני אומר לכם, זה הדוגמה הכי טובה. הבעיה זה לא ערבים ויהודים, תאמינו לי. הבעיה איך כל אחד מחזק את המנדט שלו בכנסת הקרובה. זה הבעיה. ואמרתי בעבר, אם אנחנו לא נאמין שהאדם הוא יותר יקר מהאדמה, בסופו של דבר אנחנו נשלם את המחיר. לא הם, הרי הם מוגנים, יש להם שמירה, יושבים במסגנים, מקבלים משכורות עתק, אם הם מבסוטים. יש להם שמירה 24 שעות. הם יושבים שם, לא אכפת להם אף אחד. אבל על מנת לחזק את הכיסא שלו בכנסת, לא אכפת לו לחוקק כל חוק שהוא. אבל בסופו של דבר, מי שמשלם את המחיר זה אנחנו. היעדר מדיניות. הרי כולנו היום רוצים בשלום, נמאס לנו מהמלחמות האלו. בואו תגידו, אנחנו לא רוצים שלום, אנחנו יוצאים למלחמה. או בואו תגידו שאנחנו רוצים באמת שלום אמיתי. היעדר אי מלחמה והאי שלום, וכולנו, אנחנו מתפללים, כולנו אנשי שלום ורוצים באמת שלום, אבל שלום צודק. כל הזמן שהמדיניות הזאת
אין מדיניות ברורה, בסופו של דבר אנחנו בין הבטיש לסדן. כמובן, אם תשאלו אותי, בסופו של דבר חלק גדול מאלו שדיברו לפניי, ואני מעריך את דבריהם, דיברו מה צריכים לעשות. ואני חושב באמת מוטלת על כתפינו אחריות גדולה. איך היום באמת מפגשים מסוג זה בין יהודים וערבים? אני רוצה להגיד לכם, באירועי אוקטובר הראשונים שבאו לנחם, זה השחקנים היהודים. למה אני אומר את זה? כי אני רוצה להגיע להמשך המשפט הזה. אני בשנת 95 הייתי מתקשר לשחקן יהודי ואני אומר לו, מדבר מאזן גנאים, יור בני סכנין, אני רוצה שתחזק את הקבוצה כי האינטרס לעלות ליגה. והיה שומע את סכנין אומר, לא, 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 לסכנין לא, כאילו שסכנין עיר עוינת. ושהייתי מצליח לשכנע אותו, הייתי מתקשה לשכנע את המשפחה. אבל לשמחתי, אותו שחקנים יהודים שהייתי מתקשה לשכנע אותם לשחק בסכנין, יהיו השגרירים הכי טובים. לא רק של סכנין, אלא של החברה הערבית בתוך מדינת ישראל בכלל. זה אחד. שתיים, בוא נתחיל מהגיל הרך, כמו שאומרים. נחזור לבתי הספר. בוא כולנו ניכנס לבתי הספר ונסביר מה הערך של האדם. באמת, עדיין אנשים לא מצליחים להבין מה הערך של האדם. אני חושב אם אנחנו נצליח להיכנס לאותו בית ספר ונפגיש יהודים וערבים ביחד, בסופו של דבר נגיע לדברים יותר חיוביים. אני רוצה להגיד לכם, אנחנו אסור לנו להתייאש. והרבה אנשים, כמו שאמר מר פתחי, שאני מאוד מעריך, שאומרים שאתה עדיין מאמין, אוי ואבוי לנו, מר פתחי, אם נרים דגל לבן. אוי ואבוי, חברים, אם אנחנו נגיד שקשה לחיות ביחד ולא צריכים לחיות ביחד וכל הדברים האלו, אוי ואבוי לנו. להפך, אנחנו, אם טעינו בדרך, בואו נחזור מההתחלה, זה לא בושה. מי שטעה שיגיד, טעיתי, חינכתי רע. בואו נתחיל מההתחלה, ובסופו של דבר, בעזרת השם, נגיע לשלום שכולנו רוצים בו, לשוויון. ואני רוצה באמת, אני מתנצל כי יש לי בית משפט, אני יוצא, אבל אני רוצה לאחל לכם יום בורא, הרבה בריאות, שמחה ואושר, והמשך יום טוב. תודה לכם.